לפני כשש שנים בערך, הרגשתי צליעה ברגל, הלכתי לרופא שיפנו אותי, עשיתי צילום, ואחרי הצילום אומר לי, יש לך בעיה מילדות, זה לא מעכשיו. וכל הזמן שהיית הולך, זה הולכת ומחמירה. ועכשיו, מה שאפשר לעשות זה ניתוח ברגל. אבל אתה צריך לשכב 3 חודשים בלי לדרוך על הרגל. אז אמרתי לו, תשמע, אני אחשוב על זה ואחזור אליך. ולא חזרתי אליו יותר. הייתה בעיה לאשתי בתאונה, ואחרי כמה חודשים אומרת לי, בוא לדוקטור שלי, הוא יוכל לעזור לך. החניתי את הרכב כ3 קילומטר מהמקום, ובאתי בצליעה מאיפה שהחניתי את הרכב עד לדוקטור. ועשה לי שהוא טיפול שאני לא יודע בדיוק מה, כל מיני נגיעות כאלה, שבהתחלה אמרתי, שמע, זה הזוי הדבר הזה, אבל אני אנסה אותו. וכשגמרתי את הטיפול, הלכתי בחזרה מהמרפאה שלו עד לרכב, בלי צליעה, בלי להרגיש שיש לי איזה משהו. ומאז, כבר 6 שנים עד היום, אני לא מרגיש לא צליעה, לא כאבים ולא שום דבר. ואני מודה לו מכל הלב, גם על הטיפול שלי וגם על הטיפול של אשתי במיוחד, שלא יכלה לקום מהמיטה ולא יכלה לשבת ולא יכלה כלום לעשות. ומאז שנפגשנו עם דוקטור דרימר, שבשבילי ובשביל אשתי הוא מלאך, הוא לא איזה אחד שבאים לטיפול ואין מענה, לכל דבר יש לו מענה, ואני מברך אותו באריכות ימים ובריאות הנפש והגוף.